אנחנו נמצאים בעיצומם של הכנות אחרונות לקראת פתיחת המתקן הראשון פה במלון דן פנורמה בתל אביב. כפי שאמרתי, המרכז הראשון מתוך ארבעה מרכזים, שאליו יופנו חולי קורונה במצב קל, עם תסמינים קלים. כאשר מי שנוטל חלק בהקמה ובתפעול של המתקן הזה, זה מלון דן פנורמה וצוות של המלון, יחד עם מלון ירושלים, דן ירושלים, שיפתח מחרתיים. לאירוע שותפים, כמובן, פיקוד העורף, צה"ל, משרד הביטחון, משרד הבריאות, הרשות המקומית, משטרת ישראל ועוד רבים שותפים. זה אירוע חדש, זה אירוע שלא נעשה אף פעם, זה פעם ראשונה שאנחנו עושים אותו, ולכן א', ההירתמות של כל הגופים ביחד כדי שהוא באמת יצליח, ואני מקווה שגם נאפשר באמת תנאים נאותים לאנשים לשוב לאיתנם, וגם נצמצם את ההדבקה ואת התחלואה בקרב כלל הציבור. כמפקד האירוע חשוב לי להדגיש ולבקש מהציבור לא להגיע למתקנים האלה בלי הפניה מסודרת דרך קופת חולים, לשמור על אחריות ציבורית, רק כך תימנע באמת ההפצה וההדבקה ההמונית שאנחנו מאוד מאוד משתדלים להימנע ממנה, והמתקנים האלה נועדו על מנת לעשות את הדבר הזה, ולכן לגלות אחריות ולאפשר גם לחולים להתאושש וגם לצוות באמת לטפל בעניין בצורה טובה.